אני לא יודעת מה לבחור. כריך טונה או גבינת עיזים? בכלל, אני כאילו מרגישה שבזמן האחרון הכל הולך לי על רגל מרכז. קדימה, ילדים, שירו איתי! ימינה, ימינה, מרכז, מרכז, לפנים אחורה. איזה מידעני, מרכז או אקסטרה מרכז? סליחה, אולי את יודעת איך מגיעים לשלום הלחם? את נוסעת פה ישר, מגיעה לכיכר. את עוברת הכיכר, אחרי הכיכר יש צומת. בצומת אין כניסה, את פונה מרכז, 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 בסוף תגיעי ימינה. רק במרץ אומרים בבירור, השמאל של ישראל. כי רק בשמאל, הקול שלך בטוח נגד ביבי.